ערב טוב לכם. בשלב השאלה הזהה, למה היא צריכה את זה, אנחנו פותחים גם עם מרגלית צנעני, ערב טוב לך. ערב טוב גם. למה היא צריכה את זה? זמרת מצליחה. מה היא צריכה גם לעשות תוכנית טלוויזיה? רגע, זה מפריע לך, דן? להפך. למה זה שואל? זה אומר איזה כאב ראש. אני אגיד לך, ישבתי בבית וחשבתי, מה חסר לך בחיים? והגעתי למסקנה, תוכנית טלוויזיה. והשגת את זה. כן. מה היה חסר לך בחיים שהיית צריך פתאום לרוץ להיות חבר, מזכיר הסתדרות, אמיר פרץ, חבר כנסת? אם נראה אותך בזה... זה יהיה המבחן להסתדרות? לא, אבל כמעט כל פוליטיקאי צריך לעבור את זה כאן. החלטנו בתור שני מנחים בערוץ השני, סדר אותך קצת, אז אחד המילים, אתה שר איתי עכשיו לייב. תורידו מיקרופונים. אין פלייבקים פה. אין פלייבקים. אמיר פרץ ומרגלית צנעני. חבר'ה, לא להסתלבט עליו, אבל. הוא לא זמר מקצועי, אבל הוא רוצה לרוץ להסתדרות שיוכיח שהוא יודע משהו, בשביל הפרולטריון. איפה המיקרופון שלי? זה? כי אנחנו מתחלקים שווה בשווה. מה, אני לבד? סוציאליסט אתה, לא? שם בתחנה נפתחת כי היית שוב וכבר חלפה שנה שחר הפציע הוא לא הגיע מתי היית שוב אליי אבק דרכים וכלכלה ענה אל מונה איזה מזל, איזה מזל יש לך דוקטור דוד לברן שאתה... אלוהים, חמסה, הכל בסדר. אני רוצה להגיד משהו. אני חושבת שספרית, שאלת אותה בהתחלה שאלה מאוד קשה. והיא לא הלכה להביא כסף, היא לא הלכה להביא חתן, היא לא הלכה למצוא ממון, היא לא הלכה לחפש את עצמה. היא הלכה להביא לעצמה ילדים, וזה עושה אך ורק אישה. אני חושבת שספרית עשית מעשה מדהים, אנושי, בגבול הפיוטיות ממש. אנחנו נדבר על זה, מרגול, עוד מעט, אבל עכשיו, ברשותך, אני קצת רוצה לדבר איתך עלייך, וגם לשמוע אותך שרה לנו, אולי במגרש הלא טבעי שלך תכף. מוסיקה אולי שלא רבים איתנו מרבים לשמוע אותך בה. אז קודם כל לגבי תוכנית הטלוויזיה, את נהנית? מאוד. תוכנית טלוויזיה, כפי שאתה יודע, אתה, זאת מפלצת שצריך להזין יום-יום. זה הרים את, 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 את הברומטר אצלי בבית, וזה המון המון מעלות חום. את במתח? במתח
שצריך אדם שיש לו תכנית טלוויזיה, לא מעבר, וגם לא פחות. שינה טוב בלילה? אני שינה, יש לי לפעמים בלהות, כל מיני חיי חלומות בלהה. מהו הסיוט הכי גדול שהיה לך מאז שיש לך תוכנית טלוויזיה? הסיוט. לא, הוא לא סיוט, הוא על הכיפק. החלום, זאת אומרת, חלום בלהה הכי רע שלי, זה שאני אעשה תוכנית ואצא בה רעה מאוד. תצאי בחרטה. חרטה, דרטה, ספרטקוס. אם אתה הסתלבט עליי עכשיו במקרה של חרטה, אז תדע לך שזאת תהיה תעודת עניות לך. חס וחלילה. אני אגיד לך למה. חס וחלילה. קודם כל, אם את אומרת הסתלבטת, בשביל שנבין. הסתלבטת, נגיד סתלבט, חרטה, באסה. אז אם אני הסתלבטתי... אבו אנטר, חליק דאווין, חליק ג'ונטין. שאל אותי מה זה. כן. שאל אותי מה זה. פעם אחת לתמיד נעשה לזה סוף. עכשיו, זה לא סלנג. אלה מילים בערבית מפוארות. באסה זה דיכאון, חרטה זה שקר, אבו אנטר היה אלוף לבנון באבקות חופשית, איש גדול, כמו איש גרויס, חליק ג'ונטיל, חליק ג'ונטיל זה אל תהיה לי עדין, כל אלה זה, אז מישהו אומר עליי, אם הייתי אומרת טריוויאלי, מורבידי, לגיטימי, היולי, זה היה יותר... עכשיו אני רוצה להסתלבט עלייך עם שיר שלך. סתלבט חופשי, להסתלבט זה להיות זחוח על מישהו. הנה בעברית מפוארת, נזדחח. אני אגיד את זה, אני אשמע מטומטמת. אני חושב שזה להתענג סתלבט, לא? לא, לא, להסתלבט זה לעשות מישהו קצת צחוק. לא, לא התכוונתי. אבל בצחוק בקטן. אז אני רוצה להתענג. כי להתפדח, למשל, לפדח מישהו ולעשות לו שמות. רגע, אז איך זה להתענג על משהו? להתפנן. בבקשה. לא, אתה לא, אתה רואה תלמד, אני באמת... במסגרת השיעור בעברית של ראשית התוכנית שלנו הערב. אנחנו מבקשים עכשיו להתפנן על מרגלי צנעני עם שיר באנגלית, אפשר? באנגלית, by no means. מרגלי צנעני.
לנין מחר. כמו שהיא עצמה אומרת, מרגלית צנעני היא האחת והיחידה. חכו לנו, אנחנו נהיה איתכם שוב לאחר הפרסומת עוד דקות אחרות. אני רציתי נורא לפני זמן, דווקא לא רב. חשבתי מאוד על לאמץ. להביא לי מעבר לים, ילד או ילדה, לבית שלי, יש לי בן יחיד, והוא לוחץ, האמת. וזה קשה. אמרתי, אני אביא לי ילד. ילדה. שוחחתי על כך עם אמא שלי. עכשיו שאני שומעת קצת את נעמה, ואני שומעת את שני האנשים הנכבדים האלה, אני, הלב שלי לא יעמוד. כשהבן או הבת שלי, המאומצים, יגידו, אני רוצה לראות מי הם הוריי, והוא יעזוב וילך, אני אתמוטט. הנקודה הזאת נברר עוד מעט עם נעמה, שלא מסכימה איתך, אבל עוד מילה אחת, באותו הקשר, גם איתך תמיר. כי מה שלא סיפרנו לצופים שלנו עד עכשיו, שאתה לא רק פסנתרן מחונן, אתה גם ילד מאומץ. ודי במילה... מרגלית, לא נשיאת מדינת ישראל, לא ראש ממשלה, אבל... אוקיי, חזון למועד. איך את מחנכת? חכה. איך את חינכת ילד, נכון, בן? ילד. שלא להשתגע מזה שאימא שלו כל כך מפורסמת. הוא די אומלל מזה. והוא בטח מסתכל, והוא, כשאני אגיע הביתה, הבית יהיה סגור. אני לא אוהב שאני מדברת אליו אפילו. אז בואו נדבר עליו, נדבר עליי יותר, בעניין הזה. ילדים של פורסמים זה בכלל בעיה. הוא קצת נרדף על ידי הכיתה. שרים מאחוריו, מסתלבטים עליו. שרים, אבק דרכים, אתה מסובב, כולם, כאילו כולם לא קרה. רוצה למצוא את האחד שעשה לו, להכניס לו בוקס, הוא לא יכול. אז הוא אומר לי, אמא, זה נורא מקפה אותי. אז בנקודה הזאת נעשה הפסקה קצרה לפרסומת ונשוב עוד מעט. המתינו לנו. אני מצאתי באיזשהו מקום שהמשורר שהכי הכי נערץ עלייך זה נתן אלתרמן. מה הפלא פה? ההשתכנזות. נתן אלתרמן הוא יצור ישראלי מובהק. מובהק, ואין שום קשר בין היותי אני אוהבת אותו לבין מוצאו. שום קשר. איש שמסוגל לכתוב שיר כמו שמרי נפשך, שמרי חייך, בינתך שמרי, מן הממית והמפתה והמושך, פמיניסט כזה הוא גבר כלבבי. ואלתרמן בשבילי ידיד נפש. אני קוראת ונהנית. אפילו בשירים הפשוטים לכאורה שלו, הוא מצליח להעביר בי רטט. שבעה תקליטים הוצאת עד היום. כן. קריירה מאוד מגוונת, מאוד עשירה. תודה. וההתחלה שלך הייתה לא פחות ולא יותר רק בשיער. נכון. התפשטת על הבמה? לא, הגזמת. אני חושבת שהישראלים לא התפשטו. כולם, מה זה לא? מה פתאום? צביקה פיק לא התפשט? אני לא ראיתי שהוא התפשט. לא זוכרת, לא זוכרת. הישראלים... אז נעזוב את זה שלא יגידו שבכל תוכנית יש לנו מין וכולי. כן, נכון. אני הבאתי לך משהו. מה הבאת לי? ילשינו אליי. סחטן. ילשינו אלייך. מותר לגלות בת כמה? לא צריך. נחש. נעזוב את זה. למעלה מחכה לך זהר ענק של אלכס גלעדי. אנחנו הסתפקנו בוורד שחשבנו בהתחלה לבקש מאמיר פרץ, אבל קנינו בכוחות עצמנו. תודה רבה. זה יום הולדתי, 19 לדצמבר, ייזכר בתולדות. מרגול. ואנחנו נבקש אותך עכשיו, לכבוד דוד לברן, שביקש את הסגנון הזה דווקא, עוד שיר אחד. מהסגנון המאוד מיוחד הזה באנגלית. אוקיי, אבל תרשה לי להיות נדיבה כלפי נעמה, שאני חושבת שהיא שפרה. אם תרצי תרגום, אני אגיד לך ככה. ג'דאי. אני רוצה להקדיש לך את השיר הבא, מכל הלב, לנעמה נבון. מרגול.
מוזיקלית בשידור חי. תודה רבה. תודה רבה, דן. אני חושבת שמגיעות לו מחיאות כפיים. אפשר לעוד שיר? היה, יש לנו זמן לעוד שיר. רוצים עוד שיר? אוקיי, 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 תזמור את בבקשה. שיר אסלי רוצים? אוקיי. מה קרה, חבר'ה? התבלבלתם? זה קורה, אין דבר. זה קורה. לשמור עליך מכל משמר והראש אומר אין טעם לחכות כי הכל נגמר אהבות נגמרות כך אומרים בחצי הלב שבור מבפנים ממשיכה לחשוב עליך והדרכים שלי ריקות קשה לי בלעדיך מחכה ממך לאור למרות הבדלך
תודה רבה לנגנים, רבותיי, לקלידים, אייל קליין, מחיאות כפיים, על התופים, יוסי כהן, על הגיטרה בת ירון סוריאנו, על הגיטרה האחרת, דוד חן, נגנים שלי, תודה רבה.